אהלן, ששון. אהלן, שמחה. חם היום. חם. תראה את הכנרת. תראה את העדים שעולים. וואלה, אפשר להכין כוס תה. טבריה. עם העץ צפת. למה אתה לא יושב? למה אתה לא יושב? זה רעיון. פילי פלאות, עוד לא יצא המלון וזה יש לו מלפפון. זה בגלל המצב הביטחוני. מה, תהיה מלחמה? כשאני אוכל מלפפון יש ביטחון. מה שייך מלפפון לביטחון? שייך. תיקח דוגמה בתורת אריק שרון. הוא היה שר הביטחון והיום הוא שר המלפפון. זה נכון. טוב, יש עליך איזה מלפפון ספר? זה מה שיש לך בראש כשאנחנו מדברים על הביטחון, מלפפון? אני רק שאלתי. מה אתה ממלמל? אני מלמלתי. אולי יש לך מלפפון באופן בטיחותי. למה לא הבאת? הבאתי ואיננו, זיכרונו לברכה. ברוך דיין המלפפון. אמן. אהלן רבותיי, אהלן. בוא נצטרף אלינו. שבוע טוב, תצטרף אלינו, חיוני. למה לא תשב איתנו? זה רעיון. אין לך איזה מלפפון פנוי? הכל תפוס. זה הכל ליווי פנימי. מה, אין אחד לייצוא ידידותי? אין תקציב. תראה מה זה. רק נרגעה המלחמה באופן שטחי, כבר נהייתה טבריה סדום כמו ראשתים. טבריאני לטבריאני, אינדיאני. אתה אין לך איזה מלפפון? למה, אתה לא הבאת? הבאתי ולקח אותו בעורמה, בעירייה ממני ראש העיר. מה לעשות? אלוקים נתן וראש העיר לקח. אין לכם איזה זנב של מלפפון? אפילו לא פלח. התיכונת, פיסקלה, משהו? שום. ברוך מוציא פרי מהכיס, מה נעשה? טוב, נו לפחות איזה גרגיר. למה לא תיתן לנער איזה מלפפון? יש לו גויאבה בכיס. מה אמרת? יש לך בכיס גויאבה? יש לי שקשוקה בכיס. תבדוק, אולי נשאר לך מהשבוע שעבר איזה מנגו. איזה מנגו? אם היה לי מנגו, הייתי אומר לך שאין לי שקשוקה? טוב, תן לו חצי מלפפון ונגמור את העניין. איך אני יכול לתת לו חצי מלפפון אם יש לו בכיס בקושי קילו? זה האמן הרשע הזה. טוב, מה לעשות? אתה רוצה להחליף? לא שומעים. קצת מלח. זה גדל. תגיד לי, יוסף, מה חדש בעירייה? יש חדשות, יש נצורות, יש פילי פלאות. רוח חדשה מנשבת ברחבי הארץ, ותוך זמן קצר תגיע אלינו, כאן לטבריה. ביי, אני באמת מרגיש משאבים קרירים מהכנרת. זה מהכובע. תגיד לי, דיברת עם ראש העיר? כן,
הייתי אצלו במקלט. במקלט? כן, הוא עוד במקלט. שנים כבר שמנסים להסביר לו שהכפתור של ההרגעה פשוט התקלקל, אבל דיברנו איתו אבל די ארוכות. בקשר לקפיטריה דיברתם? בייחוד בעניין הקפיטריה. החברה היה. איפה הייתה הקפיטריה הישנה, אתם זוכרים? זוכרים. באותו מקום, על אותה אדמה, יקום בית רב-קומתי, ועליו מלמעלה תתנוסס הקפיטריה. היא תגרד את השחקים של טבריה. איך תגרד? מה איך? זה בית רב-קומתי, זה 10 קומות. 10 קומות ותגרד? זה אולי בלילה, שהשחקים יורדים. לא, 10, 20, 50, בית רב-קומתי, מה? והעומד? למה שלא יעמוד? מה אתה שואל, זה בגלל הרוח. היום יש מגן רוח, וחוץ מזה, בית שבונים אותו, אני לא אומר מספרים, אבל בית שבונים אותו 40 קומות באוויר. נו. לא בונים אותו קודם כל 80 קומות באדמה, וכל זה ממולא עם בדיל. בדיל? מה אתה מדבר שטויות? בדיל מחליד. לא, זה בדיל תוצרת חוץ. בדיל הלידס. הלידס. רדבק. כמו הענן. נו. איך יגיעו המים ללמעלה? מה, איך יגיעו מים? איך מגיעים מים עם צינור? מה? הצחקתני. מה אמר? הצחקתיהו. במה אני הצחקתיהוך? אתה היית אצל אלצוקר? לא, מה יש לי לעשות אצלו? הוא גר בקומה שנייה ואין לו מים. לא מגיע אליו המים. לא מגיע אצלו המים? אולי לא מגיע לו, אני לא יודע. יש לו צינור? לא. נו, אז מה אתה מדבר בחייך? נו, הרי אם הצינור מגיע, המים עולים, מתעייפים, הצינור מתכופף. מים מתעייפים? אתה שמעת פעמיים שמתעייפים? שינוחו אחרי צהריים, מים מתעייפים. אתה בכלל היית פעם בצרפת? אתה היית פעם בצרפת? אני לא הייתי, אבל גם אתם לא הייתם. אז אני אומר לך שהעירייה תשתמש בניסיון שהיא רכשה לה בצרפת. אתה אל תגיד לי צרפת לא צרפת. אני איתם לא מתעסק. הללו לא נחמדים בכלל. יום עסל, יום בסל. הוא צודק. אתה איתי או איתו? וואלה, אני מהאום. תראה, בגלל זה אני אומר לך, צרפתים זה לא דוגמה. הרי טבריאני, אם לא תיתן לו מים כאוות נפשו, הוא לא יבחר אותך לעירייה. לא יבחר? לא יבחר. יקבל מים שיצא לו מהאוזניים. עם צינור? לא עם צינור, עם אווירון. עם אווירון? כן, עם אווירון. איך עם אווירון? יש מין אווירון דוד כזה. הוא בא פעם בשבוע מעל הקפיטריה. ממלא את הפיילוט של הקפיטריה מים ונוסע. מה יש לו לעשות שם? יש לי רעיון. רגע, והוא לא מפספס? הוא מכוון טוב? למה שלא יכוון טוב? יש לי רעיון. זה דוד... מי לא יכוון טוב? אני לא מבין מה אתה רוצה. זה... אמרת לא יכוון, זה בטקסט או שאתה סתם רוצה לשמח לראות אותי? אני לא יודע. מה אתה מדבר? יש לי רעיון. אני הוא ממציא, אני לא יודע מה הוא מדבר. יש לי רעיון. אתה ממציא אבל, לא, אני ברוגז. אתה ברוגז ואני פה זה שסופג משתי הצדדים. טוב, תמשיך אתה. אתה שאלת אותי שאלה. לא יכוון. מי לא יכוון? האווירון. הפיילוט. האווירון. אז התרדבו קצת אנשים. התרדבו מהאווירון. זה לא גשם, זה מים. יש לי רעיון. מה הרעיון? זה אווירון דוד. זה דוד שמש. לא, זה בוילר. לא משנה. אתה מוריד ממנו צינור גומי, זה מאלומיניום, אתה מכיר זה? כן. יורד לתוך הפיילוט. רגע, וזה לא משפריץ החוצה?
אלומיניום עיוני. נשמע רעיון טוב, אין מה לדבר. גם לי יש איזה רעיון. מה הרעיון? אני מציע גם זה רעיון. גם זה רעיון, אין מה לדבר, רעיון יפה. טוב. יש לי עוד רעיון אחד. דווקא הרעיון הקודם היה בסדר. היה טוב. אני מציע שקודם כל צריכים לבנות את הקפיטריה למעלה. ואחר כך יבנו בהדרגה למטה. מה שבטוח. רעיון? תשמע, זה רעיון וזה רעיון. הפנקס פתוח והיד מוחקת, אין מה לדבר, רעיון. ותזמורת. כן, ותזמורת באמת. גנבה שמועה לאוזניכם בקשר לתזמורת. חבריה, פעם ראשונה בטבריה, תזמורת אורגנל. וואלה, בראבו. חם היום. עם גיטרות. מה בטח עם גיטרות, מה? כמו סטרדיווריוס. כמה אחוזים יהיו בגיטרות? זה כבר יחליטו בעירייה. יחליטו בעירייה. אתה מריח מה קורה פה? כן, אני מריח. בוא נזמין, נהיה פה חם. לא נפרחתי.